מישהו שמסביר לאנשים עם מגפון, אין יותר כניסה, מי שאין לו מספר שיצא אחרי. קראנו כבר את זה... תעמיד פה מישהו, יש לך כאן זוג שוטרים, הם יסייעו לכם. אבל תתחילו להריץ גם, אתם שעה, שעה... אתם לא מנסים, כי שעה אתם... אתם דבר עם העיר, הוא אישה. נתי! מנדלבאום, תעזור את השופטים. עמי, גבר! זה נכנס בפנים? תלוי בסוף. אני המבשר. זה מה שהוא לא צריך כרגע. שיש לו כבר מספיק, אין לו טעם. למה אתה פה? לא באת? כן, באתי.